החל בכביש מהיר במדינת קליפורניה, והנמלט הוא חשוד בביצוע שוד חמוש בבנק. הוא נוסע כעת במהירות של 180 קילומטרים לשעה, כך כתב ה-NBC בשידור חי כמובן. The most dangerous thing you can do is just run away from the police. Just lie down, give it up. Oh, there's the money. He did get money. We've got proof of that. But he wants to take it with him. Look at this. No concern. He's got people behind him with guns, but he wants to take the money. Now he's down in these bushes. Oh, oh. He's up in the bushes here. כן, זה כבר פחות או יותר סוף הסיפור הזה, אבל כמה דברים מדהימים. גם העובדה שכל פעם שמישהו גונב איזה כמה כסף, כמה דולרים מבנק, יש איזה מסוק שמצלם אותו, מסתבר שכמעט כל תחנות הטלוויזיה, אפילו הכי קטנות בארצות הברית, מצוידות היום במסוקים עם מצלמות, כך שכל סיפור כזה, לא רק או-ג'יי סימפסון, גם גנב קטן של כמה דולרים שעוד התפזרו לו הקלמזי הזה, גם הוא מונצח... והסרט הזה ילך כמובן למשפט, להוכיח את הקשר שבין הנוסע ובין מי שברח ובין מי שהתפזר לו הכסף ומי שאסף אותו. אנחנו מסיימים כאן.